No. מה יוצא לך? בפדר פרן צוואר על האביטציון וכדה אונו, נשית פונר תמונת הרחטה. איזה תרחטה נשית שרר און סירקולו... סירקוליטו. הרואית על הפועל, רואה מה יש, כעסמוס אין שבת. זה פסום על נשינו פה דין תואר ולקומר, וזה השבת. נופו די רבית הכנסת, כפו זה עשר, אני שבא. הירתה. כולה איפה ולא טוב. שיפה, אבל זה שיפה, שזה בחר הבירתה, קונדוטין הזה, יפה עם יפה לגר, אונו ססרו. זה נעשה קאסו, איפה שמו מז'ור, מוי פה, כפו זה עשר. איתו זה סכין, אותו כפו זה עשר, אונו פורמאצי. שיש פרמה של תפילה, תוסס תנות כמו מצווה, כמו נחימות האנטס, זה מצווה. טוב, ותפילה יחיד, לא יש כוונה, אין לא יש כוונו קונסידר התפילה. אינטון זה תנה פרובלמה. כאשר כל הדבר של תפילה בציבור, יש תפילה. אינטון זה יש מצווה, תפילה בציבור, יש מצווה. אם זה ידיסיר גוי, זה שירות. גוי יש שירות, יש דרבנה. איטרן אסטה זה סבר שופיטו אס אי פוסקין את איש את זה דרבנה. זה תנאי מושבות דשבות, במקום מצווה פועדה על האסר. את זה זה פורמה כסופר, הוא נו קונדיציון של המנטה פרה לפילה או פרה סעודה. פסיעה כאלה סביר זה להביטציון, פרה פסיעה לא תנאי פרמיסו. נו פוזיציר, נו זה שמדה. ניסית כדר לנקוואר. זאת אומרת, שיש פרה מצווה, האי תהיה נפר מיסו, זה ניסיר לו על גוי, כמו דחים את הורי. אלא שוטו סליר או אתרס? לא, לא. אבל פרה סליר אמר שהיה שעשי... נו אבריר נדה? נו, נדה נדה, נדה נדה, סיגורו? נו. כן, נו, נדה נדה. אז זה רגרסו, כשכונדו רגרסו על התפילה, היה נדה פרה לתפילה. לא, כאן זה פרק אומר, פה לא אתם מציעו פרק אומר, אבל זה פרק סליר תמי הנס, השינו כמו זה פרק. כאן זה סליר, זה סליר, זה סליר הפוארטה, תודות לוס... לוסה ספגה. זה אונו והכדר. זה אונו שקיסו כבר הפנדר. נופל בפנדר לגבול של אברל, אם צריך לימוד גדול, היה במרגו? לא היו אותה פורמה פורה אבריסטי, לא יש דקון, אתה עושה את הענופו לאבריסטי. שישי פרו, גוי לאבריסטי, פרעל. אבל שבע אבריסטי פרעל, אבא צלע ונסיוקיסטו, שקוויסטו יש פרוויסיון, הגון עשיתי זה אורייטה. תומו אבריסטי, תוס פרוס פרה, פרה סביר. אז הודיחו, שבות, ישבות, מקום מצווה, לא היה יותר לזה ספטה, אבל הוא קצה דיסקוסיון, פועד אמת אסונטו, פרסה מזור, זהו שר לצאת ולהיכנס, נספקים עד השתיים, שסליה פציאל יתרקו. שאמרו היה ניגון המנרה. לא, סליה פציאל... סליה פציאל, כאן הוא שתי סחרה לפוארסה, וסבא סרלטוס והקוסה, ובפרנדר אונו שיקיטו, ובפרסרלטוס. טנטוס, תראו, יו לא פה קוסגיל אונגי בואי פסליז אל פוארט, יו פה קוסגיל אונגי בואי פרסרל אל פוארט. זה קודל לא זדות, כי כאן הוא שתי סליה, נו סרלה לפוארטה. עיר זמר גוי פרדל סרל. Sí, pero jajam, tiene razón siempre usted, pero el problema es que la puerta se cierra sola. Tiene sistema de... Entonces, dejar una silla de no trabajar, para llamar al goy para leer trabajo. Pero no dice usted que abrir la puerta, ¿es un problema también? Necesita poner... No, para mí, yo estoy adentro y no salir. No, para cerrar. A la hora que se cierra... Cuando usted cierra, las luces todas grandes... apagar y prender uno. Un poquito ahí de la casa. Un poquito ahí de la casa. Es no es fácil, pero es así. Ahora te preguntaron, ¿qué es mejor de hacer tefilat mincha? ¿Antes de la shkia yachid o después de la puesta de sol con minyan? Otra vez. Antes de 17:58. Antes de 17:58 yachid או דספויית בסיסיית סיכונת האוצר, פרו כל מיניין. זאת אומרת, אייס פוסקים, אימפורטנטס, כדחירון דמחור כל מיניין. אז גונות פוסקים דחירון כדמחור
יחיד, porque ahí está el tiempo, después está el diabá de diabá. Si pone cabanas. Oh, muy bueno. Según que dijimos hacer, este novedades que dijimos, que al ser yajid y no hacer con cabaná, es problema, según Shaharok no es tefilá. Entonces, ¿qué ganamos? Si no ganamos nada, mejor hacer con la tibur, por lo menos de diabá, y con todo sale. Pero lo que va a hacer es yajid, no. Si una persona es persona fuerte, de la cabeza de él está bien, ואל פועד, עשר כאונה סמת אל הברכה פרימרה, נדה מה, סבור. נועם שמוי, המגן אברהם, מה עשה היא? כאונה לסור, העבורות בליעה קומפליעה. בליעה קומפליעות, קונפידרה תפילה. הוא נדיץ בכוונה, כל הברכה זה עבוד. עשה המגן אברהם, יא, קונסה כבר עשה, בסדר. אבל הוא היה לגונות של סולה סמיין לעבוד לא פועד. אז למה הוא תהיה ססיק, ניתן את זה סביר. אבל שינוי ססים, מכור כעשה לו קונפידרה. חמיים, חודש,